stoppa. Va? Dico... כן, את עונה לי בשפה שאני אשאל אותך. אם אני אשאל בעברית... בשפה שאתה שואל אותי? ככה זה... שלום, קוראים לי ברי, ואני מישראל. צ'ונן ישראל לסל דגה.지금 한국에서 유학하러 왔습니다. 안녕하세요. 요나탄 버카이 이라고 합니다. 한국에 온 지 이제 5년 됐고 한국학 석사 연대 대학교에서 졸업하고 다시 라본 브레브라테 스타트업 네임으로. 고등학교 때쯤 한국어에 관심이 생겨가지고요. 군대도 갔다 오고 한국 와서 어학당 다녔는데요. 석사 장학금 이렇게 신청했는데 망하고 떨어지고 그냥 혼자서 한국 와서 연대 이렇게 연대 어학당에서 한국 3급까지 8개월 동안 이렇게 공부했어요. 그냥 한국에서 이렇게 오래 살다 보니까 한국어가 조금씩 조금씩 늘어났어요. 늘었어요. 늘어났어. 늘어났어. 자기 아마 자기 소개하는 거 처음 배운 것 같아요. 여보세요? 안녕하세요. 그럼 반갑습니다. 그런 것들. 거기 예루살렘 대학교 한국 사람 많잖아요. 그래서 거기서 뭐지 아키올로지 그 배우는 사람 한 친구 있었고 그 사람이 이렇게 가르쳐 줬어요. 처음에 인터넷으로 배우고 한국 드라마에서 표현을 많이 배우게 됐어요. 원래 일본어도 배웠으니까 항상 일본어랑 비교하고 있었어요. 그래서 실제로는 일본어가 말하기 쉽고 읽는 거는 아주 어려워요. 근데 한국어가 읽는 것보다는 말하는 것도 어렵다고 생각해요. 어렵긴 어려운 것 같은데 저는 개인적으로 관심이 많아서 재밌게 배우게 됐어요. 내 발음이 그렇죠. 자자자가가가 האמת שבהתחלה מאוד פחדתי, לא ידעתי איך זה ללמוד בקוריאנית. זה ממש ממש אחר מאוניברסיטה בישראל. רוב המרצים, הפרופסורים הם קוריאנים, אז אתה קורא לפרופסור הפרופסור ולא באיזה שם פרטי כמו בארץ שכל אחד חבר של כל אחד. אבל כשהתחלתי את הלימודים אז כולם היו כל כך נחמדים אליי באוניברסיטה, ובגלל שאנשים מאוד עזרו לי אז היה לי יותר קל. מבנה קצת אחר, מבחנים ככה הרבה יותר לחוץ, יש לך שבוע מבחנים, חמישה מבחנים, שישה מבחנים וזה. זה שתיים ביום ואתה צריך ללמוד, ללמוד, ללמוד ולעבור. בהתחלה לקחתי המון שיעורים בקוריאנית וזה מאוד הכביד עליי בלימודים, אז מה שעשיתי פשוט גם לקחתי קורסים באנגלית. פחות איפה שאני למדתי ביונסה היה אנשים ממש מכל העולם, אינדונזיה, עיראק. אני חושבת ש... מסעודיה, מרוקו. כן. נורווגיה וארצות הברית. מאוד נחמד. ללמוד ככה באמת עם אנשים מכל העולם, זה היה אחלה חוויה. אני חושב שהייתי מפורסם במיוחד, אולי מכירים אותי יותר בארץ מזה שאני עושה את הכתבות ברדיו. לא מפורסמת, אבל אני כן חושבת שאני מקבלת הרבה תשומת לב, במיוחד באוניברסיטה. בעיקר בשיעורים בקוריאנית, שהרבה פעמים אני העזרה היחידה בשיעור. הרבה פשוט בוהים בי, כזה מי... אבל... בקוריאה לא נראה לי שאני מפורסם במיוחד, ובוא נשאיר את זה ככה. שישראלים חכמים. אתה אומר ישראלי, אז ישר שואלים אם אתה יהודי, ואז אומרים, יהודים חכמים וזה, ואני עובד בסטארט-אפ, אז כל פעם שאני אומר שאני מישראל, אז ברור, היהודים וסטארט-אפ וסטארט-אפ ניישן ומכירים. האמת שזה מאוד מחמיא, זה מאוד מחמיא לשמוע את זה. זה סטריאוטיפ טוב. אני חושב שקשור לצבא. כן. חברים תמיד שואלים אותי על העניינים של הצבא. אני מאוד הופתעתי, כי אני לא חשבתי שקוריאנים יודעים שבישראל גם בנות וגם בנים הולכים לצבא. שואלים באמת. מה עשית בצבא? איך זה להיות בצבא בישראל? זה מדהים אותם שגם בנות בישראל הולכות לצבא.